Chi balta? Raga, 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 raga. Bo tira. תסתכל, תסתכל, תסתכל. אני מצל... איזה יופי. אני מצלם כזה סרטון של כל ה... יואו. זה בעצם תמונות? כן. תמונות. אני מצלם כאילו בטלפון. זה סרטון לעלות כאילו. כן, כן, זה מה שאני עושה. וואו, ג'יניאס. אל תגזים. אני מנסה לדמיין פה לעשות אותנו, עושים כזה דבר, עולים מהקומה הראשונה, השנייה, הלך, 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 סיבוב פה וכזה, הלך, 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 הלך. אנשים נהנו. רגע, את החברה כאילו? כן. איך השם? יובל. הלאה, בן. השתדת אותו בידי, יכלתי להחזיר אותו בתשובה בזמן, אתה יודע, עדי בני, בני. לא, אני חוזר בתשובה כזה מהר. אני צריך רגע, אני מייחה שככה רוצה. וואו, זה כרטיס ארוך. עד מאוד דומה לבחורה שהייתה פה פעם. לא הרבה זמן. מקיבוץ מאגן מיכאל. אני מניח שכן. עדיין לא פגשתי מישהו שמכיר מישהו מהקיבוץ מאגן מיכאל. סתם ציינתי עובדה טכנית, לא... לא חשובה במיוחד. פגשנו את ליסה שהייתה כאילו בשנת שירות ובצבא מאגן מיכאל. ראיתי אותה. הודו הייתה ארוכה. הודו ארוכה ממש. זה רק חלק. אבל יש לך כבר מלא תמונות. זה כרטיס האחרון? כמה תמונות זה? כן. זה 2000 ומשהו. תשמע. קסר דבי. וזה מהצפון? זה מהצפון בעיקר? התחלנו מהדרום, אבל כאילו זה קצת, כן, זה די צפוני, כן. זה לא ממש ממש צפוני, אבל זה ממש... מהדרום ועליתם כאילו. כן, בדיוק. יכול להיות שקצת יותר אהבתי את הדרום. אוי נה, הום פרייז. יואו. בא לך? אני מפוצץ. הום פרייז זה שווה. ככה מתגרחים שנראה. עולם אחר, עולם אחר. ואני חשבתי שאני בעולם שלישי. לא, אתה ממש לא בעולם שלישי. אני צוחק, אני לא למדתי את זה מזמן. אין התספורת של... התספורת של יונתן. יונתן עוד בדלי. איך קלטת את השיער שלך בידיים של איזה אינדיה? לא, זה לא אני, זה יונתן. אבל גם אני עשיתי את זה. כן? כן, אני אראה לך אחר כך. ותראה איך זה נראה. אני לא זיהיתי אותו, אז כאילו. אוקיי. כי הוא הצלם, לא רואים אותו. יש לפעמים, לפעמים. היה צ'פאטי וקסיסות אורז. צ'פאטי שעשיתי בעצמכם או ש... כן, היינו עם עוד כמה חבר'ה. אז זה יותר קרוב לפיטה בעצם. צ'פיטה, כן. פיטה פנקק. אנחנו הכנו, כאילו, הכנו מלא אורז איזה יום. כאילו, הרבה יותר מדי. אני רואה הרבה אשם, אני לא יודע למה, אני רואה הרבה אשם. או, ראשי. תשמע.
עוד יפה. כן, עוד יפה יפה. מה זה הלכות? כוס בעלו וזה... כן, דברים שבבית. מסל הדוסה. והיה שם תמונה של איזה מנה... דברים בסיסיים. ממש טובה. לא טובה בסיסיים. שאפשר להכין גם בבית, או פה אפילו. זה האשרם שהביטלס היו בו. מה אתה קורא שם? הרבה זמן פנוי. הודו. הודו, כן. ברווזים. להקת ברווזים. כאילו לא להקה של הטבע, להקת רוק או משהו. אתה מנגן? הלוואי. אתה מגן על העצבים? שאלה לפעמים. וואי, זה באמת כרטיס ארוך. לא, דרור חזר. מה, נכנסתם לנהר? כן, הגנגס. הגנגס מזוהם, לא? לא, תלוי איפה. כאילו היינו ממש... היינו קרוב להתחלה שלו. כן, ראינו שם גופה. כן? עשית ספוילר לסרט הבא.